תראה, זה חדר של 2 ילדים. וואו. הילדה התחילה ללמוד. אני רואה את זה הפוך. זה אני הילדה. הנה, אתה נכנס, זורק עליי גזרים. זה לא גזר. מה זה? מה זה משנה? כאילו אתה לא זורק עליי גזרים, מה זה משנה? מה זה? לא יודע, הנה בורג ענק. וואו. בורג ענק. כן. רק אחד כזה? כן, רק אחד מחזיק את כל המיטה. ומזרון. זה כוחם. וכרית ונמר. אסור לשכוח את הנמר. זה מיטה לנמר, זה מיטה לנמר. כן. הוא עבר דרך הקיר גם. נמר חזק. ברור. סורגים, חשוב. לא, סורגים זה כאלה מבד. זה כזה, שלא יברח. אז זה החדר או רק המיטה? זה כאילו מיטה מלמעלה, הם בטח גם יעשו מיטה מלמטה. כי זה כאילו 2 ילדים. יש לנו מחסן מהעץ הזה. מה? זה העץ שהמחסן. זה סוג העץ? כן. איך אתה מזה סוג עץ? לפי תראה איך הילד התגלת. לא ראיתי, כפכפת אותי בדיוק. נויה. צעצועים. וואו, זה הרבה כסף הצעצועים האלה. מה זה בכלל? יש להם מגלית שווא וגם... את יודעת שאני אתקוע סרטון? וואי, תיתה, בא, יו! את יודעת שאני אתקוע סרטון הפוך, כאילו. אני לא מבין מה אני רואה. אז תראה. עכשיו את רואה הפוך. נכון. אבל אני אדריכלית במקצוע, אז אני מבינה. אוקיי. זה ארון ממש גבוה, איך הם הגיעו? הם לא צריכים להגיע, ילדים מטומטמים, הם לא קוראים ספרים. הנה, את רואה את העץ? לא! זה סוג עץ מסוים. טוב, זה חנוק ממש למטה. אתה היית ישן למעלה או למטה? למטה. באמת? כן. אז אני למעלה. הנה, את רואה, בגלל זה אנחנו מסתדרים. יש שם חזיות. עכשיו יחסמו לי את הסרטון, כי אמרתי חזיות. חזיות. באמת הילד... ילד למעלה. חשבתי שאתה נכנס לקיר.